המאבק שלנו לא מסתיים, אבל הוא נעשה מתוך מדינה חופשית. 100 שנים מנסים לעקור אותנו מכאן, בטרור, בגלים חוזרים, ואנחנו נלחמים ועודפים את הגלים הללו, פעם אחר פעם. בפתח דברי אני מבקש לשבח את כוחות הביטחון שמנעו, סיכלו והגיבו הבוקר על אירועי טרור. אני כמובן מאחל החלמה מהירה לפצועים. הלוחמים והלוחמות במשטרת ישראל, במשמר הגבול, בצה"ל ובשב"כ, פועלים בנחישות ובאומץ מול המפגעים. במקביל ממשיכה הרשות הפלסטינית בהסתה שקרית נגד ישראל, בוודאי שאינה פועלת נגד ההסתה הזאת. לכוחות הביטחון שלנו, שיש בה הרבה, הרבה צעירים שהוריהם באו ממדינות חבר העמים, לכוחות הביטחון שלנו יש חופש פעולה מלא בשטח. הם נכנסים לכל מקום שצריך, הורסים בתי מחבלים, מבצעים מעצרים. אנחנו פועלים גם נגד המשפחות שמשתפות פעולה, מרחיקים אותם משוקי העבודה, שוללים חופש תנועה, עושים סגר על הכפרים, סוגרים צירים, פועלים נגד הסתה ברשת. אתמול פורסם שהשב"כ חשף תשתית טרור של החמאס מסוכנת מאוד, שהתכוונה לבצע פיגועים. השב"כ הוא ארגון שפועל על פי חוק ומגן על מדינת ישראל ואזרחי ישראל. אני רוצה לומר בצורה ברורה דברים על טרור שמבצעים יהודים. קודם כל, החבורה שבה מדובר היא קבוצת שוליים קיצונית. קבוצת שוליים. זו לא הציונות הדתית המפוארת שתורמת למדינת ישראל ושבניה משרתים ביחידות החוד של צה"ל. גם אי אפשר להשוות את היקף הטרור הערבי נגד מדינת ישראל ואזרחיה. אלפי פעולות טרור, מאות רק בחודשים האחרונים, לכמה פיגועים בודדים של טרור יהודי. אבל מבחינתנו, אנחנו לא מוכנים לקבל טרור מכל צד שהוא. ואני רוצה להבהיר, הקבוצה השולית הזאת אינה מייצגת את הימין, זה לא הימין שאני מכיר. זה דבר אחר לגמרי. ישראל היא מדינת חוק, לא נקבל שום מצב שבו קבוצה מסוימת מסרבת לראות עצמה כפופה לחוקי המדינה. מסרבת לקבל את חוקי המדינה ומבצעת מעשי רצח. ואני רוצה גם לומר שבלי זרועות הביטחון שלנו, לרבות השב"כ, לאן נגיע? אני חושב שכל מי שדואג לעתידה של מדינת ישראל חייב להתלכד במאבק שלנו נגד הטרור. כך עשינו, כך נמשיך לפעול.